הכנה לשינה. הרבש, מאמר 58. אני ואין. אני, היינו הרצון שלנו. אין הוא ביטול הרצון שלנו. הרצון שלנו הוא לקבל הנקרא נוקבה. הרצון של הבורא יתברך הוא להשפיע. נמצא בזמן שאדם מבטל את האני, נעשה מצורף אני ואין. לרמז שהעבודה שלנו לעשות מאני אין. כלומר, מהרצון של נוקבה יהיה רצון להשפיע. אבל בלי רצון אין שום דבר.